ערב שבת שלום, פרשת לך לך. העולם עבר קרוב ל2000 שנה, לא היו מלחמות. פרשת לך לך, מלחמה עקובה מדם, מלחמת העולם הראשונה. 4 מלכים נגד 5 מלכים. אברהם אבינו מגלה את האמונה בבורא עולם, מגלה את בורו בגיל 40, 48, גיל 3, ומצטרף למלחמה. תופס צד, כי יש לו אחיין לוט שנלקח בשבי, והוא לא עומד מנגד, מצטרף והולך להציל את האחיין. הוא חוזר מהמלחמה, כמובן הצלחות כבירות, אברהם אבינו מצטרף למלחמה, ומלכי צדק מלך שלם מוציא לאברהם אבינו אחרי המלחמה לחם ויין. אז רש"י מביא לרמוז לו על הנסכים ועל המנחות, או שיגיעי המלחמה כשחוזרים, תהיה להם לחם ויין. חשבתי על רעיון נוסף. בדרך כלל, דבר שגדל על עץ ועושים ממנו מיץ, לרוב הפוסקים הברכה תהיה שהכל נהיה בדברו. אבל לפני כן הוא היה תפוז, ברכתו העץ. עשית מיץ, נהיה שהכל. ישנם שני דברים שלמרות שהם השתנו, הברכה שלהם השתפכה. היין היה ענבים, בורא פרי העץ. סחטנו ועשינו מיץ, בורא פרי הגפן. החיטה הייתה בורא פרי האדמה, אוכלים שלווה, בורא פרי האדמה. עשית ממנה קמח ולחם, המוציא לחם מן הארץ. אברהם אבינו, כולם חשבו שהוא איזה תמים, נאיבי, עושה חסדים. הוא מלחמות ממנו והלאה, הוא לא שייך לזה. אז באו אנשים וטעו, זה אברהם אבינו הגדול? זה שבעצם הוא כמונו, נלחם מלחמות, והוא לא בדיוק התמים, הצדיק הגדול, הבעל חסד הגדול. הוציא לו מלכי צדק לחם ויין. הלחם משתבח בברכם המוציא עליו. היין מהענבים משתבח. גם אתה אברהם אבינו, אתה עושה חסד, אתה לא נאיבי, אתה לא תמים. וכשצריך להפשיל שרבולים להילחם, אתה גם יודע לעשות את זה. זה לא אומר שמי שעושה חסדים ועושה טוב עם אנשים, הוא יהיה תמים או נאיבי. ממש לא. לפעמים לדעת להשתמש גם בדרך הזאת. שיהיה לכולנו שבת שלום.